שוקי לוין, ככה היה כתוב, ואני מתנצל בפני 30 הנוסעים באוטובוס שאני קצת אחזור על הדברים. מבחינתי המשימה הוא שלמה. להגיע לפה עם הרכב כזה, לא סופרים, נכון? אבל... 70 כלי רכב. כמה? 70. וואו. אני אבדוק את ההערכה שלו, בעזרת השם ביום רביעי, אני עולה עם צוות מצומצם של 20 כלי רכב, אז נראה אם זה מחזיק מים. זה מיום רביעי שרי. אז דבר ראשון, היינו פה לפני איזה 8-9 שנים עם עמיתים לטיולים, אז היה בערך הסדר גודל הזה. האתר הזה, המיקום הזה, מובל מתת מודעות, אני לא מצליח להסביר את זה. המזרח התגלה, אדם זרטל מצא אותו, ערת אבנים בדיוק לפני 40 שנה, ב-80. לקח לו כמה שנים טובות, החפירות התחילו ב-82, ואני חושב שאם הנפגד הרנה, הוא הבין שזה מזבח בערך. שנת 90, ואמר לו, מצאתי ערמת אבנים גדולה, חלוט, או הוא קורא לזה ברזל אחד, אני לא יכול... רק תצמיד את זה לפיש. זה המבח, פרופסור, זכות לך. הוא בחר, תחילת הדרך שנה, מתנחלים, נעבור את זה, הוא בקץ עובר. מיד בהתחלה אומר לו, עלית על המזבח. תפסיק לבלבל לי את המחים הדתיים עם הסיפורים עד תפסיק מהסיפורים עם הבו במייסס, וכאמור בסביבות 87 הוא הבין הוא פחד שנעל קדוש, והוא אהב להגיד שחשוב דרך אל המזבח הכי חשובה בגללה. לתת המזבח את המיקום, את הרספקט, את כל המעטפת. מהון להון אנחנו 40 שנה אחרי. על הדרך, בתוך ה-40 שנה, לפני 20 שנה, אפשר להגיד בדיוק, בטיול אומלל, כבר הייתה אינתיפאדה והלכו לראות את קבר יוסף, אנחנו נשחזר את זה עכשיו, היום, ובטיול האומלל הזה נהרג הרב בנימין הרלינג. אנחנו 40 שנה, גילו 20 שנה לרב בנימין הרלינג, ובאמצע, ב-98, היה פה סיפור של 15, עשו איזה תרגיל, ופגע באנטנה והתרסק. מטוס קראו קרן אור, לטייס אורי קולטון, ולנווט אורי מנור. ב-99, נחמיה פרלמן יזם ועשה, הקים פה אנדרטה לזכרם, קראנו לאנדרטה הזאת דרך אור, שדרת עצים
בדרך חזרה נעבור, שבעצם הייתה על מיקום ההתרסקות של ה-F-15. נחמיה פרלמן. גם זכרונו לברכה. ולפני כחודשיים, אם לדייק, באייר, יום ירושלים, טייס גם הוא, ידידיה משולמי, עלה להר, הוא מתנחל מתמר ואי אפשר לעצור אותו באותו יליו, נמצאים פה היום, הוא ירד פה כנראה להתארגן לשבת, הוא כבר חודשיים נמצא פה נוכחות 24/7, לקח לי בערך חודש לשכנע אותו שהטייטל של הפרויקט שלו יהיה שחזור, תיקון, חידוש, האנדרטה דרך שבוע שעבר, ושתם אני מתש ומעיין את הנוכחות שלנו היום, המינה אזרחי, בצורה מאוד בוטה, והוא, אתם רואים, אי אפשר עליו, אז לא קונטיינר, אז זה אוהל, לא מכונית אחת, אז יש שתיים, הוא העמיד פה מחל מים להשקות את העצים. בדרך חזרה, תשימו לב שכשנעלה ורואים את הבסיס מצד ימין, אז לשים לב גם לעצים. עד כאן ידידיה משולמי דרך אור. אני חוזר לאדם זרטל, מצאת שזה מזבח, אחרי שאם זה המזבח, אז הוא עוד כמה ימים עליו, או קהל גדול והרבה ילדים שאני בונה להם ל-40 שנה קדימה, 40 שנה מאחורינו, 40 שנה קדימה, אז דוד וכאלו, איפה הוא דוד? אז הם יהיו עוד 40 שנה, אחרי לא כל כך 20. אחרי שזה מזבח, הלך אדם זרטל, ביום כיפור, השיקום, הוא נפצע, והשיקום אמר, הוא התחיל ללמוד ארכיאולוגיה, אז הוא יהיה ארכיאולוגיה. ונהיה בעולם. נחדרה ליריד לפני חודש, רק השמיני, כבר קרב ל-4,000 אתרים חדשים שלא ידועים, אתרים ועכשיו שיהיה ארכיאולוג של קורסה, כנראה שידעו מה שלא ידעו, אבל הוא שחקור את כל המשלחות של ישראל, אז כבר ב-1860 כזה, בקיצור במאה ה-19, היו והלכו עם היד. היה מדריך ישראל וקירצ'ר ומסכים את כל המשפחות שחיפשו את המזבח. אדם זרטל בספר שהוא הוציא כותב את דברים בפרק הראשון, התונו הזה לא זכיתי, אדם לא הראה לי את הסל, היה איפשהו פה 100 מטר מטר
ביתנו, אני חושד, ובדקנו את זה עם איזה רחן, אנחנו עוד נמצא את זה, השל תונו, השומרונים העבירו, כולם חיפשו את המזבח בין הר איבה להר גריזים, המסקנה הייתה שהשומרונים לקחו את האבנים, פירקו את המזבח והעבירו אותו להר גריזים, עד שבא אדם זרטל ומצא את זה. סליחה, בואו נתחיל לתת את זה. משפט אחד על, אנחנו רואים את עמק המחמטת ואנחנו רואים בקצה הרכס את תצפית שלושת הימים, זה ג'בל ינון, מתחתיו כשנהיה במזבח רואים את הסרטבה, רואים פה יפה את הרכס של המבנה הגדול, זה אל מסרי, שחלום, החלום שלנו לבנות פה מרכז מבקרים לאתר המזבח שיאזן את הווילה הענקית עם הגינה, מעל החורשה שלו, משמאל זה הר גריזים ותל ארס, מעל החורשה שלו זה היישוב הר ברכה. רואים את יצהר מפה. יצהר מציץ כזה. דקה. אנחנו נלך עכשיו ברגל. יפה. אנחנו נרד כולנו ברגל, אנחנו יורדים, מקיפים חורשה שכבר איננה. פה למעלה זה חיר בית קולה שדיברנו עליה, אבל לא נתעכב. אנחנו יורדים למצפה יוסף. ממצפה יוסף אנחנו נלך בקו גובה נמוך יותר, על קו גובה, נלך אל המזבח. הצירה הבאה תהיה בתצפית על קבר יוסף, נזכיר את התמונה האחרונה של הרב בנימין הרלינג. על יד המזבח נעצור ונסביר במקום שאפשר ככה לקהל כזה גדול לספר על המזבח. הבאתי איתי את הערכת הסברה של אדם זיכרונו לברכה, אז נוכל להראות את הדברים. בסוף במזבח נעשה הקפצה של הנהגים, הנהגים, לא, שידעו ושיהיה ברור, הנהגים, האוטובוס, ויעזרו לנו קצת חבורת משולמי, האוטובוס ירד אלינו למזבח. בתחילת ההסבר על המזבח הוא יעלה למעלה את הנהגים, והנהגים יהיה לנו פרויקט לרדת, להסתובב, להמיס ולחזור חזרה, בעזרת השם. שוב, יחורים בספר של אדם? עם נולד. אנחנו קוראים אותה מצפה יוסף. הסברתי פה לחלק, אבל פה למטה, מהנקודה הזאת, רואים את קבר יוסף. הכיפה הלבנה, יש פה שני בתי ספר על ידו. אי אפשר שלא לדבר על בקעת בית דג'אן שפרוסה פה לפנינו, שהיא בעצם המקורות של נחל שכם. מבקעת בית דג'אן, בין הרכסים ג'בל ינון לג'בל כביר, כל הבקעה הזאת באופן טבעי מתנקזת לתוך שכם. יש פה תופעה שאם אני אזכור נראה אותה מהמזבח, מה שנקרא שביעת נחלים. נחל אברד שמתחתר מכיוון צפון ומזרח, גורם לנחל שכם עליון לעשות סיבוב פרסה, הוא מתחתר בו, ובעצם יש לנו פה אחת התופעות היפות של שביעת נחלים, של נחל שכם משנה כיוון, עושה פרסה ויורד לירדן. אז אמרנו, רואים את יפה, את הרכס של ג'בל ינון, זה מאיתמר, רכס הגדעונים, עד לפילבוקס. מהמזבח עצמו, רק מהמזבח, רואים את הסרטבה, אולי יש לזה משמעות, אולי לא. עמק
חווארה, נו, ברח לי השם, עמק המחמטת, תל ארס, זה הגבעה הנמוכה, היה שם תל מקדש רומי על התל, על ליד האנטנות, ולמעלה האתר של השומרונים, ימינה שכונת השומרונים ומעליה ברכה. פה במקום הזה עוד משהו שרואים עכשיו, אחרי הקיץ הקודם השריפות שהיו פה נשרפו כל העצים באדמות המדינה, הקבלן שפינה אותם עשה בעצם דרך חדשה, הסימן להגיע לפה היה לרדת לאורך החורשה, יש פה איזה בור סיד, אנחנו נעבור על ידו, בינתיים בחודשים האחרונים, אני לא יודע מי, ידידיה משולמי, או הקבלן שאסף את העצים, או הגנבים, זה נראה הכי רציני, הגנבים או משתמשי העצים לסחר, עשו פה מערכת דרכים יפה מאוד, שאנחנו כבר בשנות ה-90 התכוונו, פרצנו פעם דרך, שדרך פה יגיעו למזבח. עכשיו הדרך שנסללה ונעלה עליה הרבה יותר קרובה ועניינית. זהו, אז לפני 20 שנה ירד נחמיה פרלמן, זה היה בימים שקבר יוסף, זה היה אחרי הסיפור של מדחת יוסוף, פה בטרסה הזאת הייתה התמונה האחרונה של הרב בנימין הרלינג, לא נוכל לדבר אז אני אתן פה כמה מילים, הם פספסו את הבורסיד וירדו מוקדם מדי לכיוון מוסקן שבניה, שאלו אותי פה כמה פעמים כבר על מחנות אסקר, המחנה שאנחנו רואים פה זה בלטה, המחנה הזה זה אסקר, ואסקר הגדול יותר נמצא קצת צפונה, איפה שהוא בקטע הזה הם התברברו וירדו מוקדם מדי, אם הם היו הולכים כמונו לא היה סיפור ולא היה אירוע, והרב בנימין כנראה עוד היה הולך איתנו, טעו, ירדו לכיוון האסקרים, התפתח האירוע ורק בלילה בחסות החשיכה הצליחו לחלץ אותם. זהו, מצפה יוסף ואנחנו ממשיכים למזבח. תסתכלו, ממש פה למרגלותינו, כי כל שכם מוסתרת, יש שני מבנים בצורת חטא, זה בתי ספר. אז מימין לבית ספר הנמוך יותר, הדרומי, יש כיפה קטנה, לבנה, קבר יוסף. קרוב אלינו ממש? כן. עד שפה נעשה סיפור, רפול, יושב ראש מפלגת צומת, עשה פה איפשהו, לדעתי 80, רפול ביקש לעשות הדלקת נר חנוכה בקבר יוסף. אז הוא תאם, הוא צומת, הוא רפול, אבל סידרתי לו שבחור בשם יואל נוימן ירד לפה עם הג'יפ של הקב"ט המועצה, עם 8 גוזניקים יפים, וגלעד זר היה על הרכס של השומרונים, שם זה קל, אז היו עוד רפול מדליק נר שמיני של חנוכה בקבר יוסף, קיבל גיבוי, שמינייה על הר גריזין ושמינייה על הר עיבל, זאת של הר עיבל, היו גוזניקים פחים גדולים, פחי שמן של 20 ליטר, דלקה עד הבוקר לדעתי. מישהו שיקח את הזה, אני רואה הילדים חתכו לך. לא, חתכו, יקחו, אל תדע. טוב, כן, זהו. אנחנו, הבסיס, הפסגה של הר עיבל 940, ג'בל קביר, נקרא קביר הגדול, אבל הוא רק 792 מטר,
הוא הכביר, כי למרגלותיו, נחל תרצה, זה אפילו מגיע למינוס. זאת אומרת שג'בל כביר, אנחנו נראה את זה מהמזבח, הוא 1,000 מטר יחסי. הר גריזים הוא 870, והפסגה של איתמר 866. זהו, אנחנו תלכו אחריי, עולים עד הבור סיד, שלא כמו הטיול של נחמיה, וממשיכים למזבח. רואים מפה את מודיעין. איזה מודיעין. כביר. נחל תרצה, נחל בבוא השמש, תמר. ואנחנו פה בהר עיבל, נתלוח יהושע. מההנהלה יש פה לחץ זמנים בלתי צפוי. אנחנו נעלה לאתר, אבל באתר עצמו תנסו לפתוח קצת את העניין. באתר אין מצב לדבר כאן עם כולם, ואנחנו נתפזר, וגם התבקשנו לעשות את זה כמה שיותר מהר. אז רק כמה דקות בקצרה. האתר המזבח שאנחנו רואים אותו פה, אגב, זאת הערכת הדרכה של אדם זרטל, זיכרונו לברכה, אז יש את הגודל, אבל כל הדברים נמצאים בעצם בברושורים שחילקתי לכם, ולמי שיהיו שאלות, אז הטלפון שלי נמצא שם בסוף הברושור, זה בערך 2000 וקצת, כשאדם עוד ערך את הברושורים האלו. אנחנו נעלה למזבח, ובמזבח נסתובב חופשי. מי שיהיה לידי אני אוכל קצת להסביר לו, אבל לא נוכל להתעכב שם. אנחנו רואים את כל האתר, רואים אותו פה פרוס לפנינו, כשאנחנו נמצאים באיזה מין עמק גדול שבתוכו יכול היה יהושע בן נון להעמיד את העם. ואמרתי כמה פעמים, אנחנו עולים לאתר ואנחנו נמצאים במקום שפעם אחרונה, בעצם ראשונה ואחרונה, שעם ישראל עמד כולו במקום אחד בארץ ישראל. מפה התפזרו לנחלות, הגיע מי שהגיע להר הבית להיראות, אבל פעם אחרונה שכולם היו במקום אחד, ראובן, גד וחצי המנשה שלחו נציגים, כי הם השאירו חבר'ה מאחור. אנחנו נמצאים בתוך עמק גדול, וכשנעלה לאתר אתם תנסו להתרשם מהעניין. האתר הוא מורכב מאוד, כל מי שאומר שזה לא מזבח, אתם תראו את המזבח, כל מי שאומר שאדם בנה, זה לא אדם בנה, זה שוחזר כשאני הייתי המנהל בשטח, ובנו כמובן ערבים.
האתר לפני השחזור, אתם תראו שם למעלה את קו השחזור צבוע בשחור, הוא נשאר, תזה אתה מסתיר פה, הוא נשאר ברמה של 70-80%. אנחנו התלבטנו אם להוסיף נדבך אחד או שניים, הגובה נקבע לפי ה... לכבש נקבע גובה בעצם הריצוף העליון. ככה, האתר עצמו, המסגרת החיצונית, התברר לימים, כשנמצאו הגלגלים וכפות הרגליים, שהוא בעצמו איזה מין כף רגל, ופה יש איזה, אני אנסה לעצור פה, איזה עיכול בחומה, שאין לו הסבר, זה לא קו גובה, אלא הצורך המיוחד בהיקף הכללי, יש היקף פנימי של האתר הפנימי, עם מדרגות שהן בעצם כניסת תהלוכה לתוך האתר. רק דבר אחד, בעצם הכל שם, יש חרפושיות. אדם מצא פה שתי חרפושיות הגדלה, ועוד איזה קוביית אבן, ואני רק אמצא פה עוד איזה... חרפושית זה חותם פרעון שיודעים לזהות בדיוק מי הוא הפרעון, מתי הוא היה, ואז צריך פה פחמן 14 ולא שום דבר. אז אנחנו ניגש עכשיו לברך, ואתם רואים זה הציור שחזור למצווה. רואים את הכבש, תרים קצת לגובה. הכבש שנתן לנו את הגובה ואת כל השאר בספר עם נולד, והרוב נמצא, העקרונות נמצאים גם בברושורים שחילקתי לכם. עכשיו אנחנו בלחץ עולים לאתר, נסובב אותו, נראה את את הפס של השחזור, וכמה שיותר מהר. הנועל רגע, כשאנחנו עוד יושבים בשקט, אני מציע עידו שהנהגים כבר יעלו למעלה. הנהגים יעלו על המזבח והאוטובוס ייקח את הנהגים איפה שנינו. כשנראה את הדברים לרדת, נתכנס לכאן. יהיה פה פרויקט יפה, מאתגר, לסובב את כל החבר'ה ולעלות חזרה. הפרעה הזה, אם זה הוא, זה הפרעה... המבנה הזה הוא מבנה, איך נקרא, חד שכבתי, בנוי והחזיק מעמד, חיכה לנו 3,000 שנה מאז יהושע בן נון. יש אומרים שזה לא מזבח יהושע, אלא מתקופת השופטים, כאילו לדייק רק 20-50 שנה אחרי יהושע. אז זהו, את זה תשים, ואת זה שאחריו, שלה עם המשנה. גם פה רואים. אז כמה מילים. אנחנו רואים את תראו את קו השחזור, חידשנו אותו בחורף. חבר'ה, תשבו פה, אתם מלמטה תשבו, ושמאחורה תפתחו את ה... אנחנו הולכים לדבר פה עוד תקופה ארוכה, אז אפשר לשבת כולם, לשלוח רווחים. חבר'ה, לא להתפזר, מי שעומד שם בקצה הצפוני, בואו לפה, אנחנו רוצים להיות בקבוצה אחת. תשתדלו לא לשבת פה קרוב, איך קוראים לך? אתה חוסם, מסתיר את זה. תודה רבה לך.
מי שאיבד פלאפון? נוקיה C2. נוקיה C2, עוד מהדור הישן. יש מצב שזה מתקופת יהושע, דרך אגב. זהו, אולי. טוב. קרה. ככה, אתם נסתובב אחר כך ואתם תשימו לב לקו של השחזור, ואתם רואים שבאמת כשישרנו את הקו של הכבש, בהנחה שבאמת הכבש, בהבנה שהכבש מגיע לראש המזבח, אתם רואים שהיו חסרים לנו במקום אחד, נדבך אחד, שניים, זה הצד היותר מלא, הצד האחורי, כנראה ב-3,000 שנה, רעידות אדמה, שם הרמנו קצת יותר את המזבח, ויצרנו את המבנה שאתם רואים, בעצם במה מרוצפת סגורה מלמעלה. אחד הדברים המדהימים, אין לי את זה פה בציור, זה נמצאו בתוך הקופסה הזאת, נבוב לוחות, המזבח הוא נבוב, ויש לו מה שנקרא, כדי להגיע אל התפוח שאתם רואים, יש מקום מהלך הכהן, רואים פה את הקירות ש... הקיר הזה והקיר ההוא הם מהרצפה עד למעלה, וכל השטח המרוצף מלמעלה זה היה שטח שממולא, ממולא באפר, בעצמות והשלמות באדמה וסגור מלמעלה עם אבנים. המילוי הזה הוא ההוכחה לכך שהמבנה הזה, אם הוא שימר בתוכו כמויות כאלו גדולות של אפר, אז זה אומר שבציווי של משה ליהושע, הוא אומר לו, ביום עברך את הירדן והקימות את האבנים ובנית המזבח. אנחנו זוכרים, זה היה באביב, אחרי פסח בגלגל, ומניסיון אישי אני אומר, אם לא סגרו את האפר הזה באותה שנה, אם זה היה עובר חורף, כל האפר הזה היה מתפזר. ואיך אני יודע? אני את השחזור עשיתי בסוף אוסלו 99-2000, והטיול האומלל של נחמיה עם הרב הרלינג קטע לנו את העבודות באמצע, הפסקנו את העבודות. השותף של אדם זרטל, ניבי, רצה להרוג אותי. הסתובבנו פה על האתר, היה לנו בובקט ומחפרון. הוא אומר, ככה עולים על אתר ארכיאולוגי. מסתבר שאתם רואים את ערימת האבנים, מסתבר שלאתר הזה יש לו בצילום אוויר, רואים שבין, בתוך הגדר, מה שהראיתי קודם, בתוך הגדר, שטח בוהק, האבנים נותנים צבע, הבוהק הזה שרד למעלה מ-3,000 שנה, בעקבות אותו מנגל ענקי שהיה פה, שיצר את כמויות האפר העצומות. ולכן כשהסתובבנו בקיץ, לא פגענו בבוהק. הבוהק הוא ממצא בפני עצמו של העניין הזה. מה זה הבוהק? הצבע של האבנים הוא זה מין לבן כזה. איפה הערכה הזאת? תסתכלו, יש בתוך הברושורים, תסתכלו בברושורים בעמוד הראשון, צילום אוויר, כן, צילום אוויר לפני החפירה, ורואים שהמשטח שאנחנו יושבים בו, כן, הוא לבן, בוהק. הבוהק כנראה מחוויה טראומטית של כל עם ישראל עומד פה במקום ועושה מנגל. כמה זמן המזבח הזה היה פעיל? שאלה טובה, כמה זמן המזבח היה פעיל? עשרות שנים לפי אדם זרטל ולפי הממצא הארכיאולוגי. שם בפינה, מי שאלך אחר כך ואחר כך רואים את את הכניסת תהלוכה, את המדרגות, אבל שם זה קטע, או בעצם כל המרחב, בעצם לא נערכו פה חפירות. החפירות היחידות, הן בעצם היו פה, וכמה כניסות ניסיון,
עכשיו אני רואה פה, נראה לי שמישהו חופר בתוך הערימה הזאת. והערימה שמאחוריכם, אני אחר כך אגש לראות, נראה לי שפה מישהו חופר. בחורף, כלומר, אני הייתי נותן את זה אחרי התובנה של השטח הבוהק, לא הייתי נותן לעלות לפה אחרי הגשמים, אבל הספקנו לפני הגשמים להוציא ערימה כזאת של שפוכת ארכיאולוגית שהייתה בצד השני, הבאנו אותה לשווה שומרון, 110 בלות כאלו של 300 ליטר, הלבנות האלו מהפסולת בנייה, הגינון, אז 110 בלות כאלו נשטפו, סוננו ונשטפו על ידי סקוט, איזה מישהו מאוניברסיטה בטקסס, והוא נדהם לראות ולדווח שאדם זרטל, עבד כל כך יסודי, הוא לא מצא כמעט כלום. בעיר דוד זה חומר גלם, מוצאים ניסים ונפלאות. בתל שילה חופרים בתוך הערימות שהשאיר פינקלשטיין, וגם שם יש ממצאים יפים, שווה להחזיק מתקן לסינון ושטיפה. פה ב-110 בלות הוא מצא עשרות בודדות של כל מיני חלקי עצמות, הוא מצא איזה שני דברים שאולי הוא הולך לבדוק את זה שם, אם זה קמאות או משהו כזה. טוב, נראה לי, עידו, נראה לי שהנהגים ילכו ל... ביחד איתי. יש לי שאלה. רק נהגים. כן. הקרבת הקורבנות שטפה הרבה מאוד מים. איפה הם השיגו את המים? שאלה מצוינת. יש פה מעיין קטן שנותן איזה קוב לשעה, ליום, איזה חצי קילומטר, אבל פה המשטח שאנחנו יושבים עליו היה מבונה ומצאו בו הרבה מאוד קדים גדולים ששימשו, כן. מה לגבי הברכה? איפה למדנו את הברכה? הסיפור של הברכה, שאלו אותי כמה, ונתת את הברכה על הר גריזים ואת הקללה על הר עיבל, איפה הר ברכה? באמת לא רואים מפה את הר ברכה, אבל אדם הדגיש והסביר לקרוא את המקרא וללכת לשטח, ללמוד את השטח ולחזור למקרא, הלוך וחזור. יהושע, כנראה הראשון שהתמודד עם העניין, יהושע מעמיד את העם החציו אל מול הר גריזין והחציו אל מול הר עיבל. ויש פה הקיר הצפוני, הוא קיר ישר כזה, והשלוחה, איפה שהחבר'ה שביקשנו לא ללכת הולכים, יש פה חצי שלוחה ריקה וחצי שלוחה עם המתחם הזה, והיכולת להכיל פה, ניסינו כמה פעמים עם מודלים ממוחשבים, אפשר בהחלט להכניס פה 600,000 גברים. זה הר ברכה ולא שם? לא. אני אומר שפה יש מקום, לו יצויר, להכיל את כל עם ישראל, וההבנה של איך יהושע מעמיד החציו אל מול והחציו אל מול, אפשר לעשות פה. אבל איפה החציו לגריזים? אז הגריזים הוא כנראה פה. אז לא יכול להיות, כי אז העם שפה לא רואה את... תעמדי שם ותראי את הפרופורציה. כשבאנו, בהחלט זה... וחוץ מזה... אתה מעמיד שם בנחל, מעל נחל דיבשר, ולהרגיזים, להריבה. אז אני אומר, אתה רוצה לדבר, הנה הדילמה שלי היום, אתה רוצה לדבר אל כל העם. אז אתה מעמיד את העם, החציו אל מול, והחציו אל מול פה. חלק אל מול, וחלק אל מול. לא על ועל, לא ב וב, חצי אל מול וחצי אל מול. יעני אומרים, צובעים אותם, האדומים... האדומים שייכים לעיבל והכחולים שייכים ל... הכהנים שנותנים את הברכה, איפה הם נמצאים? להערכתי היה פה למעלה אדם ב... כאן את הכללה, איפה הברכה? כאן זה המזבח? לא, פה דיברו על הכל. בן אדם מתמטיקאי במקצועו אמר לי, לפי מה החלוקה של השבטים? אלו יעמדו פה ואלו יעמדו שם. זה לא אימהות ושפחות, זה לא לפי גיל. הלך ובדק, אמר, וואלה, אני עושה מריץ במחשב. איך מגיעים לחצי-חצי הכי קרוב? לבחור, נתן למחשב לבחור.
המחשב, לפי המפקד האחרון במדבר, אומר, הרשימה הזאת והרשימה הזאת זה מתמטיקה, זה הכי קרוב לחצי וחצי. אז הגיאוגרפיה... אני יודע בדיוק כמה הכל שבט, זה לא בעיה. נכון, והכי קרוב להגיע לחצי חצי היה הרשימה הזאת והזאת. מה עשו עם כל המלצאים, עם כל ה-3,000 עצמות? שאלה קשה, זה באוניברסיטת חיפה. לקחו את זה ושנה... לא, מה... לפי הנוהל הארכיאולוגי. זו שאלה קשה. בשקט אני אגיד לכם. אתה יכול לזה מזהים את הר גריזים בעצם? מה זה? הר גריזים בעצם זה ש... הר גריזים, המסורת שמרה אותו אצל השומרונים שם, ועכשיו, לך תדע. במקרא, בתיאור של משה לעם, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, את הברכה על הר גריזים, את הקללה על הר עיבל, הלוהמה בעבר הירדן, אחרי דרך מבוא השמש, בארץ הכנעני, היושב בערבה מול הגלגל אצל אלוני מורה. דיון ארוך בגמרא, איפה זה אלוני מורה, איפה זה, ואז הם אומרים, ויבוא אברהם עד מקום שכם עד אלון מורה, האלון מורה של אברהם על יד שכם, אף האלון מורה של משה כנראה על יד שכם. השומרונים, שנים אחרי האירוע, הם מוסיפים בפסוק, יש להם הרבה סטיות מהמסורת שלנו, הם מוסיפים, אלוהים בארץ הכנעני היושב בערבה מול הגלגל אצל אלוני מורה, השומרונים מוסיפים על יד שכם. אבל קשה לסמוך על הקוטים, למה כי הם היו... אז המסורות, מסורות, ובגמרא אמרתי את זה כמה פעמים, רבי אליעזר אומר, בכלל לא הר גריזים ולא הר עיבל, שתי גבשושיות עשו להם במעבר ירדן, כדי לעשות את הברכה וכללה, את הבחירה. ואם אתם כבר הרמתם לי להנחתה, המעמד הזה של הברכה והכללה, זה בעצם חידוש החתימה של עם ישראל על התורה שקיבלו בהר סיני. הר סיני נעשה ונשמע, מעמד הברכה והכללה ארור יהיה כל מי, חידוש לדור הנכנסים, אלו שנשארו במדבר נשארו, הנכנסים, ומפה יותר לא קרה נכנסים. פעם אחת שעם ישראל עמד כולו במקום אחד. אתה יכול להסביר על השחזור של האתר, לפי מה שחזרתם אותו ככה, ואיך בדיוק הפעם, הנה רואים, קודם כל הכבש היה כבש, ומי שיעמוד בצד השני יראה שיש שם כבש, קראנו לזה הכבש המשני, שאחר כך מסתבר שהוא סובב. עכשיו, הכבש של יהושע הוא לא כמו הכבש של המקדש, היה סיפור פעם שעלו לדשן, רבו מי יגיע ראשון בבוקר לפנות את מה שנשאר מאש התמיד. אנחנו, אדם, אני רק הפועל, הוא זיהה בכבש את הנקודות הכי גבוהות, וישר עשה קו. לפי הקו הישר של הכבש, הגענו לכובע של המזבח, והאבנים המקוריות מסומנות בשחור, משני הצדדים. לפי הקו של הכבש הוא מאוד נמוך מה שמצאתם בחפירות, לפי מה... לא, יש פה, הנה, אתה רואה את האבן הגבוהה. הוספנו עליה אבן אחת כדי לייצר קו ישר. מה זה? מה זה כל הכבוד? זה, אלו שתי חצרות, זה כבר סיפור אחר. זה כדי לממש וליישם את כל ההנחיות על המזבח, אז היו פה שתי חצרות, מלאות גם הן באפר, עם כל מיני מתקני מנחות שבאו, לפי זה יודעים שהיו פה כמה עשרות שנים. ואיך הוא ידע שזה המזבח? זאת הערימה שנמצאה בהר עיבל, אחרי שאמרתי משלחות חיפשו מזבח ולא מצאו, הוא מצא ערימה, פתח אותה בזהירות, הנה פה התמונה, ובתוך זה הוא מצא מבנה מוזר שהוא לא הבין מה זה, עד שאמרו לו, שמע, מה שאתה מצייר על הלוח זה המזבח מבית המקדש. עצמות, אין שם של צעמות?
3,000 עצמות, כולם זכרים צעירים, כבש בין שנתו לעולה. ועוד דבר מעניין, שגם יחמורים נמצאו פה. והזו הארכיאולוגית שעשתה את הדוח אומרת, לא ראיתי, ואני כמה שנים בעבודה, לא ראיתי מעולם כל כך, ריכוז כל כך גדול, כל כך ממוקד בסוגים, גם בגיל וגם במין. זכרים צעירים. מי קריף פה עשרות שנים? זה לא רק שהם באו לארץ? זה היו שבטים שהתעסקו, אני יודע, עלו, הותרו הבמות, נאסרו הבמות. זה התחיל מיהושע והמשיך הלאה? עוד כמה עשרות שנים. תראה, המשכן היה בשילו 369 שנים. המשכן היה בשילו כמעט 400 שנה. פה, לפי, קשה, זה לך תאמין לארכיאולוגים, זה מקצוע לא חד, זה לא מתמטיקה. החרפושיות מתאימות לתקופת ההתאכלות? החרפושיות זה מהרמסס, אז גם שם מתווכחים 100 שנה לפה לשם. אבל בערך... כן. אחת הבעיות הקשות עכשיו בחוסר המודעות, וכנראה יבוא בזמן הקרוב, יהיה איזה מבצע גיוס המונים, להושיב שני דוקטורנטים על הדוחות של אדם זרטל, בפיקוח אקדמי של ממשיך דרכו, שמו דוקטור שי בר ופרופסור חיים בן דוד, אולי יירתם לעניין, זה תקציב של קרוב למיליון שקל לשבת ולהוציא את הדוח המדעי של האתר הזה. עד עכשיו יש רק את הסיפור של עם נולד, סיפורו של אדם זרטל. לא אמרתי, בין הפסוקים, בין הציווי להקים את המזבח והציווי על מעמד הברכה והכללה, ישנם שני פסוקים, משם אדם זרטל לקח את השם לספר. הסקט ושמע ישראל, היום הזה נהיית לעם לשם אלוקיך. בספר דברים, כתוב פה בכל מיני, אבל תלכו לקרוא בבית. יכול להיות שהמזבח, ובאמת הברכה והכללה הייתה בצד השני? הכל פתוח, וההסבר הכי הגיוני, היום עם רוני גמזו אנחנו מחפשים היגיון, אז ההסבר הכי הגיוני אומר מה שעשה יהושע, העמיד את כל העם פה, חציו אל מול הר גריזין וחציו אל מול הר עיבל. הנה תראו, אפילו בתרשים שעשה, הייתי פה עם הרבה אנשים, עם פעם אדם זרטל, עם מוישה וחצי רמטכ"ל ואהוד ברק אלוף פיקוד, ואומר להם, תקשיבו, אני לא יודע מה אתם עושים בצבא כשאתם לא מבינים, לא יודעים. לנו, ארכיאולוגים, יש פטנט. אנחנו מביאים איש מקצוע, פה, מי כתוב פה? יהודית משהו. יהודית דקל. אנחנו מביאים איש מקצוע, מקצועו להשלים את התמונה בתרשים. ראה את התמונות, יש לי את זה פה, היה במחנה פעם, ראה את המצב לפני השחזור וצייר את הדבר הזה. מאלה שהוא צייר את הדבר הזה, יהודי דקל צעירה, תראו איך היא לקחה בחשבון את ההרים ממול, את ג'בל קביר וג'בל תמון וג'בל חורש. אז גם היא הבינה את המיקום של המזבח במרחב. כשמקרבים קורבן, שורפים אותו עד לגמרי או שגם אוכלים אותו? עוד שאלה טובה, ותקראו את הכל בעם נולד. הוא שאל האם בקורבן, קורבן עולה, זה נשרף כליל. ואנחנו מבינים שגם רוצים לאכול משהו. אז מה שעלה על המזבח נשרף כליל, ואת האפר הכניסו כמילוי, וחיכה לנו האפר 3,000 שנה, מה שאמרתי קודם. מסביב, יש פה, בדוח המדעי, יש פה נקודות של כלי צור, נקודות לייצור כלי צור, ומסתבר שגם אכלו מה שאכלו, אבל את זה לא הכניסו, אז זה לא נשמר. זה ב-3,000 שנה, המנגה לא נשאר. מה שפה, זה כולם שרוף כליל. אבל
מצאו בעצמות יחמורים? נמצאו גם יחמורים, והיחמורים הם, איך אומרים, חיות הקורבן זה חיות בית. היחמור הוא מבוית, זה חיית בר שידעו לביית אותו. אז בבמות פעם נאסרו, פעם מותרו, הוא לא חיה לקורבן אורגינלית. יודעים מה אנשים עשו בזמן הזה, נשים ואתה? איפה הם היו? לדעתי היו פה, לא יודע. זאת נשים. אתה אומר 600. אלף. 600 אלף היו פה, זה גברים. כל הזמן מדברים על 600 אלף גברים לבד מטף, אבל במודלים אנחנו מדברים על המיליונים. המודלים הממוחשבים של האתר, ולא אמרתי, עשינו פה עוד ניסיונות, מדי פעם עם קבוצה, אדם עם סטודנטים וככה, כשיש הרבה זמן, אז הוא היה מעמיד אותנו איפה שעמדנו, שולח מתנדב עם, חבר'ה, לרדת מהמזבח, אני ביקשתי, רבותיי, אני מבקש לרדת, זה כל דריכה כזאת, זה אבן מתערערת ובסוף נופלת. היה שולח בן אדם שיעמוד פה כמוני, בלי רמקול, והיינו מבינים מה הוא אומר שם בצומת. בצד השני אין כלום, כל הבמה, כל המתחם הגדול היפה הזה, כולו רואה את האמפיתיאטרון הענק הזה שכאן. חצי ים, פה חצי ים, פה? לא, פה חצי כזה וחצי כזה. חצי כאן וחצי כאן? כן. תבואי פעם אם נעשה מודלים ותשחקי. אה, יאללה. אמרתי, אני מזכיר עוד פעם. הבעיה של האתר הזה זה מודעות. אני לא מצליח להבין איך המקום האחרון שעם ישראל עמד כולו במקום אחד, 20 שנה חיכינו לגוי הזה, סקוט, שרצה לממן, שנביא לו את הערימה הזאת של השפוכת, את ה-110 בלות הבאנו לו לשווה שומרון. עם הכלים שלו הצלחתי להזיז פה אבנים שנתקעו 20 שנה מאז הטיול האומלל של הרב בנימין עד היום. השישים רגעו, הם היו בין פה להר כביר או פה ממש בעמק? לדעתי, האפשרות היא פה. בוא נכנסו 60 רגעו. בוא תנסה לשחק. פה על המדרון השני. היום עם הרחפנים והכל. יש עוד דעות... רגע, חדש. יש עוד דעות לגבי המיקום של הר עיבל, או שמוסכם על כולם שזה הר עיבל? הר עיבל אין מסורות. או אין שאלות, ועכשיו אחרי שנמצא כזה מזבח אז עוד יותר מחדד את העניין. אמרתי שתי גבשושיות עשו להם, זה לא את כולם מעניין, הר גריזים, לא הר גריזים, הר עיבל, לא הר גריזים. סברות שזה הערים של הר כביר או משהו שלא? לא, היה סיבוב, כשאתה מצא את הגלגלים בסיבוב בחשיבה הראשונה אז הוא כן כיוון המגדלים שבנחל פארה למטה, נחל תרצה. לא, יש... אז הוא החליף את זה. לא, אמרתי שיש... לא, הוא חשב בהתחלה, הוא שינה את הדעה שלו. המזבח בגלילות ירדן, המזבח לזיכרון, בסוף ספר יהושע, עושה רעש גדול מאוד. מה זה בגלילות ירדן? איפה זה? בקרח הרביעי של הסקר שלו, אמרתי שהוא הגיע כבר לשמונה כרכים, הוא מתייחס לסרטבה, כהסרטבה, כאותו לימים, זה אלכסנדרון, אלכסנדר ינאי וככה, אבל הראשון שהגיע לשם כנראה בתקופת יהושע, הוא היה ארכיאולוג של מילניום, הוא זרק דברים, חבל על הזמן. אמר... מה הסבר שעשה סרטבה? מה אישים שאז? זה המזבח של גלילות ירדן, ש... שם עשו את הפרידה מראובן גד וחצי המנשה. אה, יפה. מה? הר גריזים, זה יוחנן אורקנוס וחשמונאים. בהר גריזים ישנו, היום המבנה על הר גריזים זה מסגד. הוא בנוי על כנסייה ביזנטית. המסגד זה מ-600 לספירה. הכנסייה הביזנטית זה מ-0 שהם התחילו לספור. מתחתם מבצבץ כנראה בית המקדש של הכותים. על המסורות, כולם מדברים על אותו מקום.
כן, כן, כן. אני אומר לך, מסגד, כנסייה ושומרונים. והמון אתרי, המון, שם הוא מצא, כן, את החרסים של ההתנחלות. רק רגע שלא יברח לי. אחד, כשבאים לבד או מה, יש פה עץ אלון מדהים. הוא עץ שוכב, נמצא שם. ושניים, כשנרד, תעברו מול המזבח עם עידו סידר, גם מפה בעצם, רואים את הסרטה במציצה מתחת לג'בל ינון. למטה למטה, בתוך האובך, הסרטה בה. מזבח, המזבח בגלילות ירדן. על כל הזה, מכל העמק הזה, רואים כל, מה שאנחנו רואים מפה, הם רואים משם. אז כל המתחם הזה, מהגדר האחורית, הוא מעין במה שנצפית על כל העסק. הוא אל המדרון. כן? מה? מפת מפת של שני מעמדים בפתח של לא, זה היה שתי גבשושיות, עשו להם המזבח תואם למידות. המזבח תואם למידות. יכול להיות שעשו שתי מעמדים. לא, כי הוא, לרב יואל בן נון, יש על זה שיעור שלם של... שבע שנות כיבוש, שבע שנות... זה רבוע יהיה, אז זה מלבן. זה 9 מטר על 7 מטר. והמזבח של הזה, זה 24 אמות. אז... זה לא כאילו, לא מצפו בדיוק. זה לא זה, אבל כל האלמנטים האחרים, לא במעלות עלה על מזבחי, רבוע, כבש או סובב, וכל מיני דברים, זה הרוב יש פה. איך יש לי הודעה מנתית? נמצא פה טלפון של שרה שפירה, משפחת שפירה, הפלאפון הלך לאיבוד, הוא נמצא אצל משפחת? רוזנברג. אצל משפחת רוזנברג. אוקיי, תזכורת, אני עוד לא פרסמתי, למי שלא יודע, רגע, אני רק... התארגנות של המכוניות.
אני עברתי בשנים האחרונות קצת לריצות, חצי מרתון, מרתון ימי שישי וטיולי אופניים. אתה עושה בטיול 30-40 קילומטר באופניים. אבל הבסיס שלך...